בואו נדבר רגע מה זה על הגדלת מחירות ומה זה השיטה הזאת שסייעה להמון חברות לשפר את האפקטיביות של מערך המחירות. ואני יוצא עם אנשי המחירות לפגישות בשטח אצל הלקוחות, אני רואה איך הם עובדים על לקוחות, איך הם מנהלים את תהליך המחירה, איך הלקוחות מגיבים, אני לומד מה קורה שם בתקשורת בין איש המחירות ללקוח שלו וכמה הוא יודע להשפיע על המחירה, וכשאנחנו יוצאים לרכב אחר כך אני נותן לו משוב. מה היה טוב, מה עבד פחות טוב, איפה לדייק, כדי שבפעם הבאה, בפגישה הבאה, הוא יהיה הרבה יותר טוב. השלב הנוסף זה ניתוח ומיפוי. בעצם אני מנתח כל לקוח, מה הוא קנה, ובעיקר מה הוא לא קנה, מה הוא מעדיף לקנות אצל המתחרים, ומה צריך לעשות כדי למכור לו יותר מוצרים. רוב הלקוחות קונים לפי הפרטו הידוע שלנו, 20% מהמוצרים עושים 80% מהווליום המחירות, וכשעושים דיוק אז קצת משנים את המשוואה הזאת. הדבר השני שאני עושה בעצם, אני עושה מיפוי שוק התחרות. אני לומד על המתחרים, מבין מה הם עושים ומבין איזה יתרונות יש להם ואיזה חולשות יש להם, והחולשות שלהם זה הזדמנות שלנו. אוקיי? ואז בעצם יש לי את משולש הזהב. אני יודע איך אנשי המחירות עובדים, אני מבין את התהליך שלהם, אני מכיר את שוק התחרות, מה המתחרים עושים, ואני מבין מה פוטנציאל המחירות אצל הלקוחות שלהם, וזה יוצא לי את משולש הזהב שעוזר לי להגדיל מחירות ב-18% לפעמים בשנה.